היום אנחנו נדבר קצת בהלכות חנוכה. הרבה הלכות, הרבה דינים יש, ולצערנו גם ככל שההלכות רבות יותר, כך גם מצויה הטעות אצל הרבה אנשים בדינים מסוימים. לכן מאוד מאוד כדאי להטות אוזן קשבת, כדי לדעת באמת את המעשה אשר יעצון. כיצד היא המצווה כתקנה, כהלכתה, הלא פחות ולא יותר. דבר ראשון, צריכים לזכור שחנוכה זהו ניצחונו של האור על החושך, ניצחון התורה על כוחות הטומאה, והסמל של זה, זה הדליקו נרות בחצרות קודשך. מעט מן האור מגרש הרבה מן החושך, ו... מצוות נר חנוכה, אומר מרן בשולחן ערוך, מצווה חביבה היא עד מאוד. ואפילו עני, המתפרנס מן הצדקה, מוכר כסותו, או מזכיר עצמו כפועל, כדי שיהיה לו נר לחנוכה. ומעיקר הדין, די בנר אחד לכל לילה. וכהם דברי הגמרא במסכת שבת, דף כ"א עמוד ב'. כך אומרת הגמרא, מהי חנוכה? מה זה חנוכה? אומרת הגמרא, דתניא, ימי החנוכה תמניה יומי דיינון, דלא למספד בהון ודלא לתענה בהון. זאת אומרת, ימי החנוכה הם 8 ימים שאסור להספיד בהם, בר מינן לא יבוא ולא יהיה, ואסור להתענות בהם, אסור לעשות תענית, הם ימים טובים. ואומרת הגמרא, מה היה שמה? שכשנכנסו היוונים להיכל, טימאו את כל השמנים. או כשבאו בני חשמונאי ונכנסו להיכל ולא מצאו שמן טהור, אלא פח אחד שהיה חתום בחותמו של כהן גדול. ולא היה ממנו להדליק אל הלילה אחד, ודלק 8 ימים. לשנה אחרת, כבעום ימי הלל והודאה. הלל, זאת אומרת שאומרים הלל שלם כל יום בחנוכה, והודעה, פירושו של דבר שבתפילת 18, לפני הטוב שמך הולכנה אלה הודות, אומרים על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות ועל הנחמות שעשית לבותינו, ובהמשך בימי מתיתיה בן יוחנן כהן גדול חשמונאי, יש מחלוקת בפוסקים האם להגיד חשמונאי או חשמונאי, תת מרן הרב עובדיה להגיד חשמונאי באלף נחה, לא חשמונאי אלא חשמונאי, אבל מי שאומר חשמונאי ודאי גם זה בסדר. אז זה חנוכה. חנוכה מצווה רבה וחביבה. מתי? כמה נרות מדליקים מחנוכה? גם זה גמרא בכף ג' בדף כ"א עמוד ב' במסכת שבת. אומרת הגמרא כמה נרות מדליק בחנוכה? אומרת הגמרא, מעיקר הדין, אומרת הגמרא, תנו רבנן מצוות נר חנוכה, נר איש וביתו. מה זה אומר נר איש וביתו? נר אחד לכל בני הבית כל לילה. שזה אומר, בלילה הראשון נר אחד, בלילה השני נר אחד, בלילה השלישי נר אחד, בלילה הרביעי נר אחד. סך הכל, כל החנוכה מדליקים רק 8 נרות. זה הדעה הראשונה בגמרא. והמהדרין, אומרת הגמרא, מי שמהדר במצוות, מחזר אחרי המצוות, נר אחד לכל אחד ואחד מבני הבית. זאת אומרת, מי שבבית 10 אנשים, כל לילה מדליקים 10 נרות בלילה הראשון, 10 בלילה השני, 10 בלילה השלישי, כל לילה 10. זה המהדרין. והמהדרין, מן המהדרין, בית הלל אומרים, בלילה הראשון 1, בלילה השני 2, מוסיף והולך עד שבלילה האחרון 8, בית שמאי אומרים בלילה הראשון 8, ופוחת והולך. כן? זה המחלוקת, ובוודאי בית שמאי ובית הלל הלכה כבית הלל, ואנחנו היום עושים כמו המהדרין מן המהדרין. דהיינו, בלילה הראשון 1, מוסיף והולך עד שבלילה השמיני 8 נרות. זהו הדין לגבי מספר הנרות שצריך, אבל לזכור שמעיקר הדין מספיק נר אחד. זאת אומרת, אדם תקוע באיזה מקום, אין לו נרות, הוא תקוע, אין לו נרות, מדליק נר אחד ויוצא בו ידי חובה.
יש שני דעות בגמרא. מה דעת בית הלל? דעה אחת אומרת בגלל שמעלין בקודש, ובית שמאי אומרים כנגד פרי החג, אני כבר אסביר, ודעה שנייה אומרת שבית הלל אומרים כנגד ימים הנכנסים, ובית שמאי אומרים כנגד ימים היוצאים. מה פירוש? זאת אומרת, דעה אחת אומרת בית הלל אומרים מעלין בקודש, ואין מורידין. בית שמאי אומרים לא, חנוכה זה כנגד פרי החג. מה זה פרי החג? הפרים שהיו מקריבים בחג סוכות. בחג סוכות היו מקריבים סך הכל 70 פרים כנגד 70 אומות העולם. ביום הראשון היו מקריבים 13 פרים, ביום השני 12, ביום השלישי 11, ביום הרביעי 10. כן, ככה על זה הדרך. אומרים בית שמאי, כמו ששם היה פוחד והולך, כך גם כאן פוחד והולך. בית הלל אומרים לא, מעלין בקודש ואין מורידין. זו שיטה אחת. שיטה שנייה, אומרים לא, בית הלל אומרים כנגד ימים הנכנסים, או בית שמאי אומרים כנגד ימים היוצאים. זאת אומרת, מסביר רשי, בית הלל אומרים בלילה הראשון מדליק נר אחד, מה זה להגיד? יום אחד כבר יצא, נכון? יום שני, שני ימים יצאו, יום שלישי, שלושה ימים, יום שמיני, עברו 8 ימים. בית שמאי אומרים לא, כנגד ימים הנכנסים. מה זה? ביום השמיני 8, ראשון, ביום הראשון 8. מה להראות? נשארו עוד 8 ימים. בלילה השני 7, נשארו עוד 7 ימים. לכן על זה הדרך. זו המחלוקת עם שני ההסברים בגמרא, לדברי בית שמאי ובית הלל. אבל בין כך ובין כך, הלכה היא כבית הלל, ואנחנו נוהגים שמדליקים במוסיף והולך. זהו הדין. כתוב שלעתיד לבוא, הלכה תהיה כבית שמאי. טוב, אנחנו עכשיו עוד לא בעתיד לבוא, אז בואו נשאר בינתיים פה. עכשיו, בואו נשאר כאן. עכשיו, כיצד מדליקים נרות חנוכה? מתי מדליקים? באיזה שעה זה הזמן? הזמן הוא ככה. הגמרא אומרת, יש ברייתא. מה כתוב בברייתא? מתי מדליקים נרות חנוכה? אומרת הברייתא, באיזה שעה מדליקים נרות חנוכה? אומרת הברייתא ככה. זה עד. ממתי? אומרת הגמרא, ממתי מדליקים נרות חנוכה? אומרת הגמרא, כך כתוב הברייתא, מי שתשקע חמה עד שתכלה רגל מן השוק. אמר רבה, מי זה רגל מן השוק? רגלה דתרמודה אה. מה פירוש? נסביר. ממתי מדליקים נרות חנוכה? מי שתשקע חמה. חבר'ה, אנחנו מדליקים נרות חנוכה בשקיעה? לא, אנחנו מדליקים בצאת הכוכבים. באמת, זו מחלוקת ראשונים. מה פשטם של דברי הגמרא, שאמרה מי שתשקע חמה? האם שקיעת החמה זה תחילת השקיעה או סוף השקיעה? הטור אמר שזה סוף השקיעה. מה זה סוף שקיעה? צאת הכוכבים. וכך פסק מרן ההלכה כמו הטור. אבל הגאון מווילנה ועוד מהפוסקים אומרים לא, שקיעה זה שקיעה. בשביל זה תראו האשכנזים מדליקים נרות בשקיעת החמה ממש, לא בצאת הכוכבים. האשכנזים נוהגים בזה לא כמו הטור, אלא כמו הגאון מווילנה, ועוד ראשונים שהסבירו שהזמן הוא דווקא שקיעת החמה ממש. לכן מי שילך בבני ברק יראה שהאשכנזים מדליקים ממש בשקיעה, והספרדים לא, בצאת הכוכבים. ההבדל ביניהם זה הבדל של בערך רבע שעה. זה ההבדל. אז אנחנו מדליקים בצאת הכוכבים. זהו הזמן. כן, זהו הזמן של הדלקת נרות חנוכה, עד שתכלה רגל מן השוק. מה זה שתכלה רגל מן השוק? רגלה דה תרמודה אה. מי זה תרמודה אה? תרמודה אה זה אומה מקוללת, רעה ונוראה, שעשו הרבה הרבה הלשנות וגזרות על עם ישראל. חכמים קיללו אותם, שהם יהיו עניים כאלה, שיצטרכו להיות שואבי מים וחוטבי עצים. והכללה נדבקה בהם. והם היו האחרונים שמגיעים לשוק. אז למעשה זה הזמן. הזמן שכשהם הולכים מהשוק, כבר השוק פנוי רק מהאדם, ולכן משקיעת החמה, בצאת הכוכבים שזה לוקח, מצאת הכוכבים ועד תכלה רגל מן השוק, זה חצי שעה, זהו הזמן של הדלקת נרות חנוכה. לכן, הגמרא שואלת שמה, למה היא נפקה מינה?
בשביל מה הזכרנו את הדבר הזה? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, למה היא נפקה מינה? אומרת הגמרא, נפקה מינה ל... נפקה מינה ל... לזמן, אינה מי לשיעורה. נפקה מינה דילו אדליק מדליק, ואינה מי לשיעורה. מה זה דילו אדליק מדליק? מתי מותר להדליק נרות חנוכה? משקיעת החמה, מצאת הכוכבים, זאת אומרת, עד חצי שעה לאחר מכן שזה תכלה רגע מן השוק. זה דעה אחת. דעה שנייה אומרת, לא, לשיעורה. מה זה שיעורה? כמה שמן צריך לשים בחנוכיה? כדי חצי שעה לפחות. מי ששם פחות, הדלקה שלו היא הדלקה שהיא לא יצאה בידי חובה, וברכתו ברכה לבטלה. לכן צריך לשים שמן בנרות כדי חצי שעה לפחות. זה ביום חול. ביום שישי, שמדליקים נרות, וזה כבר נכנס לשבת, ומדליקים נרות מטבע הדברים מוקדם בעוד יום, כי אי אפשר להדליק בלילה, אוי ואבוי, יהיה חייב סקילה, זה שבת. לכן מדליקים בעוד יום, לכן צריך להיזהר לשים שמן בנרות ביום שישי, לפחות כדי שעה. למה? כי זה צריך לדלוק. גם את הזמן של עד צאת הכוכבים, ואחר כך עוד חצי שעה. ביחד זה לוקח שעה לערך. לכן לא להשתמש. בשום פנים ואופן בנרות של חנוכה, מה שמוכרים בחנויות. הנרות הצבעוניים האלה, שמאחורה יש את התווים של מעוז צור ישועתי לכאן האלה שבח. כן? הנרות הללו לא שווים כלום. כי אפילו ביום חול הם בעייתיים, אני לא יודע אם דולקים חצי שעה. למה? כי הם מאוד קטנים ודקים. וגם הם עומדים אחד ליד השני, מי שיודע, כשנרות עומדים ליד אחד ליד השני, מחממים אחד את השני והם מהר נגמרים. אם זה לא דולק חצי שעה, אתה פשוט הדלקת ובירכת ברכה לבטלה ולא עשית מצווה ולא כלום. לכן מאוד מאוד לשים לב. אם אפשר, שכל אחד יתאמץ. היום אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה להתאמץ, אבל איך תדע, יש כאלה שבאמת קשה להם, אני לא יודע. אני לא בא לדון פה אף אחד, אבל אני חושב שמי שיתאמץ ודאי יוכל, כי מי שמתאמץ במצוות השם עוזר לו. והיום לקנות בקבוק של שמן זית למאור אפשר להשיג ב-13 שקל במקומות מסוימים, או ב-15, 20 שקל, וזה מספיק לך לכל החנוכה, וזה מצווה גדולה, והגמרא אומרת מסכת שבת, אז זהיר בנר, אביאן לו בנים, תלמידי חכמים, אומר רש"י, מאיפה לומדים את זה? מהפסוק, כי נר מצווה ותורה אור, מי שזהיר בנר מצווה, אומר רש"י, מי זה נר מצווה? נרות שבת, ונרות של חנוכה זוכה שתורה אור, בניו מהירים בתורה. ככה זו סגולה גדולה, להיזהר בנרות שבת ובנרות החנוכה. לכן כדאי מאוד שכל אחד ואחד באמת יהיה זהיר, וזהיר פירושו של דבר שתהיה לו חנוכה יפה, חנוכיה יפה, לא איזה צ'לה בלה מהמחסן הוא הוציא, כולו מקומת שחור, העיקר לעשות מצווה וללכת. כנראה חנוכיה כמו בן אדם, לפחות אם לא מכסף, אז לפחות שיראה יפה. יש חנוכיות היום, שנראות יותר יפות מכסף והם עולים 50-60 שקל. פעם אחת השקעת ויש לך. זה שנים. לכן מאוד חשוב שאדם ידע שיש בזה מעלה גדולה מאוד מאוד בהדלקת הנרות החנוכה. דבר גדול. שעת רצון גדולה מאוד. אנשים לא מבינים, מדליקים נרות והולכים. אם היית מבין מה גודל הסגולה, או מה גודל ההארה, או מה גודל ההשפעות הטובות שניתנות באותה שעה, לא היית זז מנרות החנוכה כל החצי שעה. לכן אני ממליץ בכלל, כל אחד שמדליק נרות חנוכה, בפרט עם בני ביתו, תדליק ותעמוד ליד החנוכיה. ודאי שצריך לומר, הנרות הללו קודש שהם ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד כדי להודות לשמיך, נשתם פניך, פניותיך ופשעותיך. וכן, להזכיר את כל הנוסח שיש בו סך הכל 38 תיבות. אומר המשנה ברורה, למה 38 תיבות? הנרות הללו, שימו לב, הנרות הללו, זה שני תיבות, הן לא נספרות. הנרות הללו, זה הנרות הללו. מכאן ואילך קודש שם וכל הנוסח עד הסוף יש 36 תיבות. כמה נרות סך הכל יש בכל החנוכה? 36. 36, הנרות הללו, קודש שם. לכן, כמו שאמרנו, צריך לומר את הנוסח הזה. ודאי שאת הנוסח הזה אפשר לומר, מיד אחרי שהדלקנו את הנר הראשון, אפשר כבר לומר את הנוסח, אף על פי שאני אוחז עדיין בהדלקת שער הנרות, ומזמור שיר חנוכת הבית לדוד אומרך השם כדי ניתני, ומאוד מאוד טוב, מי שרוצה סגולה לשמירה, שהשנה הזאת הוא לא ייפגע, ולא בני ביתו, לא במחלות, ולא בתאונות, ולא בצרות, תדעו לכם, זה סגולה בדוקה ונוסה, שכתבו אותה גדולי הפוסקים וגדולי המקובלים, לומר שבע פעמים,
ליד החנוכיה, שבע פעמים, והיא נועם אדוני, אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו, יושב בסתר עליון בצל שדי תלונן, עד הרי הוא בישועתי. עוד הפעם, והיא נועם בישועתי, והיא נועם בישועתי, שבע פעמים. לא להתייאש. לאט לאט, אף אחד לא חודף אחריך, אתה מדבר עם השם יתברך, זה דבר שעה גדולה. אחרי זה ידידיי, תעמדו, אפשר לומר, למנצח בנגינות בצורת המנורה, תעמוד ותתפלל לשם יתברך. תדע לך שזה שעה ענקית, שעה גדולה מאוד, שעת רצון אין דוגמתה. ההערות המושפעות בחנוכה רבותיי, זה משהו פלא ואפלא. לכן כדאי לנצל את זה, תעמוד ותתפלל. יש כאלה נוסעים למרחקים כדי להתפלל. הלו, האור בא אליך עד הבית, האור מגיע עד הבית שלך. אתה לא צריך לנסוע עכשיו לא לכותל המערבי ולא למירון ואפילו לא לאומן. פה אצלך בבית האור נמצא, תעמוד ותתפלל. ורבי נחמן מברסלב לאן נסע? לאומן. הוא עמד להתפלל ליד הנרות. איך הוא נהיה רבי נחמן אם לא התפלל כל החיים שלו? תתפלל, תהיה גם אתה רבי נחמן, תהיה גם צדיק. לכן אני אומר רבותיי, לעשות מאמץ ולהשקיע בשעה הגדולה הזאת. אמרנו להשתדל מאוד לקנות שמן זית. מי שאין לו שמן זית אפשר להשתמש יותר טוב מאשר בנרות שעבה, להשתמש בשמן סויה. 7.60 שקל. יש מקומות 9 שקל, יש מקומות 10. בקבוק שמן סויה. שמן יותר טוב מנר. תדעו לכם ששמן סויה דולק הכי יפה מכל השמנים, ואפילו יותר יפה משמן זית. אם לא היה העניין לעשות זכר לנס של החנוכה, של המנורה בבית המקדש שהייתה בשמן זית, ודאי שהיה יותר טוב להדליק בשמן סויה, כי הוא דולק יותר יפה. אבל מי שיש לו שמן זית, שמן זית, מי לא? תדליק בשמן סויה. סויה? זה טוב מאוד. ולכן כדאי מאוד רבותיי למלא את הכוסות ולהכין אותם יפה מבעוד יום. אני עכשיו רוצה להזכיר את סדר ההדלקה עצמו. בלילה הראשון אנחנו ממלאים כוס אחת שמן או נר אחד בתוך החנוכיה ועוד נר אחד לשמש. השמש תמיד מובדל ומופרד משאר הנרות. אינו נראה כמותם ולא שווה להם. הוא חייב להיות ניכר שהוא שמש. השמש הוא נר חול גמור. מהשמש מותר להדליק ממנו אפילו סיגריה. אין בו שום קדושה. שאר הנרות, אוי ואבוי, חס ושלום. הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא נראותם בלבד. לכן, בלילה הראשון אני שם שמש, שם נר, בצד ימין. הכי ימין במנורה. החנוכיה מולי, הקנה הימני ביותר פה יהיה הנר הראשון. והשמש יהיה איפה ששמו בחנוכיה. שכאלה שמים באמצע למעלה, שכאלה שמים בצד שמאל למעלה. כן? הוא עומד גבוה. בסימנך, שרפים עומדים ממעל לא. מי זה שרפים? זה השמש. הוא נקרא שרף. למה? כי אשכנזים מדליקים איתו את הנרות. עומדים ממעל לא. כמה זה לא? 36. השרפים שהם השמשים הם תמיד עומדים ממעל ל-36 הנרות של כל החנוכה. תעשו חשבון כמה נרות בחנוכה. 1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4 ועוד 5 ועוד 6 ועוד 7 ועוד 8. כמה זה? 36. אלה הם ה-36 נרות שיש לנו בחנוכה. לכן אמרתי, מאוד מאוד לשים לב שהשמש יהיה שונה. אצלי בבית הוא שונה לחלוטין. גם בגובה אחר, וגם אני שם נר אחר לשמש. אני לא שם אותו שמן זית, אני שם נר שעבה. שיהיה ניכר שזה שמש. יש בזה חשיבות. לכן אמרתי, אנחנו בלילה הראשון שמים את הנר הימני ביותר. ושמש, ומברכים 3 ברכות. אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה, זו ברכה ראשונה. לאט לאט, מילה במילה, אף אחד לא הולך לנשוך אותך. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה, ולא של חנוכה. להדליק נר של חנוכה. יש הרבה אוהבים את השל חנוכה, למה הם שמעו בטלוויזיה איך מדליקים נרות. אל תלמד מהטלוויזיה. נדליק נר של חנוכה, זה אשכנזים אומרים. ספרדים אין של. להדליק נר חנוכה. למה? אם אנחנו נגיד של, קלקלנו הכל. הראשי תיבות של להדליק נר חנוכה יוצא ראשי תיבות של נפשנו חיכתה לאדוני. ראשי תיבות של שם קדוש נון חית למד, שחשוב מאוד שיהיה מוזכר כאן. לכן מאוד לשים לב, לא לומר של, אלא להדליק נר חנוכה. וגם הבית לא יענו ככה,
אמן. זה איבד כל משמעות. מה זה מה אתה מגמגם? אמן, די. נכון שיש מצווה להאריך באמן. מראה מסכת ברכות אומרת, כל המאריך באמן, מאריכין לו ימיו ושנותיו. אומרת הגמרא, ואנה מילה שלא יאריך יותר מדי. שלא תאריך יותר מדי, תאריך יותר מדי זה מקלקל את המשמעות כבר. לא טוב. כן, ברכה שנייה. שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. זה ברכה שנייה. ברכה שלישית, שהחיינו. לא שהחיינו, לא אחי, החיינו. וקיימנו והגיענו לזמן ולא לזמן. יש שם זין, עוד זין, שם יש דגושה ולמטה יש שבע, תמיד דגש בתוך אות, אם שבע זה שבע נע. לזמן הזה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אלה הם שלושת הברכות שמברכים אותם בלילה הראשון. מהלילה השני והילך רק שני ברכות, שהחיינו כבר ברכנו בלילה הראשון, לא מכים כל לילה שהחיינו, מהלילה הראשון והילך, להדליק ושעשה ניסים. אלה הם שני הברכות שמכים בשאר הלילות. בבית הכנסת גם כן מדליקים נרות, בין מנחה לערבית. מתי מתפללים מנחה בחנוכה? מוקדם, הזכרנו את זה לפני שבועיים, מוקדם. מתפללים מנחה מוקדמת. מה זה מוקדם? זאת אומרת, מתפללים ערבית מוקדמת. מנחה מתפללים נגיד ב-4:20, 4:15, מיד לאחר מכן ערבית, מדלקת נרות, ערבית, הולכים הביתה להדליק נרות חנוכה בזמן, בשביל שנגיע בזה. אבל לא לשכוח שצריך לחזור על קריאת שמע, כמו שאמרנו, וצריך לחזור על קריאת שמע לפני הדלקת הנרות. למה? א', תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, וכבר הזכירו לנו התוספות במסכת שבת, שאף על פי שתדיר מול מצב שיש לי תדיר מול העניין של פרסום הנס, פרסום הנס הוא קודם, זה דווקא שאפשר שאחד מתבטל מן השניים. כששניהם עומדים, התדיר קודם זה אחד, שניים, גם מכיוון שמצוות קריאת שמע היא מדאורייתא, והדלקת הנרות היא דרבנן, ודאי שקריאת שמע קודמת למצוות הדלקת נרות זה מדאורייתא וזה מדרבנן, ובוודאי דאורייתא יותר חשוב דרבנן. מה יקרה, מה? נכון, מגיע הביתה, יקרא מהר קריאת שמע, אבל מאוד להשתדל להכין את הנרות לפני שבאנו הביתה. בבוקר כבר, תהיה זריזים מקדימים למצוות, בצהריים כבר, שאתה בא לפני שאתה הולך למנחה, תכין את החנוכיה. שתבוא, לא צריך עכשיו להתעסק, גנוב זמן, חבל. צריך להדליק בזמן, זריזים מקדימים, יש בזה מעלה. מיד כשבאת מהבית כנסת, אתה קורא קריאת שמע, אפילו כבר ביציאה מהבית כנסת כבר הגיע הזמן, אתה קורא קריאת שמע, ואפילו בדרך אתה יכול להמשיך ואהבת. פסוק ראשון, חייב לעמוד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, כולל ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שולחנו ערוך ומפורש, חייב לעמוד. מי ואהבת, יכול לומר בהליכה, יגיד אותו עד הבית, הגעת הביתה, אומרת, רכז את המשפחה, חבר'ה, מדליקים נרות, השתבח שאול עד, איזה כיף, בואו, יאללה. ברך, שלוש ברכות, ותדליק, לא להדליק בשעת הברכה. בשום פנים ואופן לא לעשות דבר כזה. להדליק בשעת הברכה, לא, אני לא מדליק בשעת הברכה. הכי טוב, לקחת נר. נר, יש נרות, כמו שקונים נרות של בדיקת חמץ, הדקים האלה הם טובים מאוד. יש פטילו נר גם כן, זה טוב. תדליק אותו, תחזיק אותו ביד כשהוא דולק ותתחיל לברך. אשר קדשנו להדליק נר של חנוכה, שעשה ניסים לאבותינו והימים ההם בזמן הזה. שהחיינו וקיימנו בגלל הזמן הזה, ותתחיל להדליק. אחרי שסיימת את שלושת הברכות, לא בשעת הברכה להדליק, סיימנו לברך, אז מדליקים. הדלקת נר, אל תדליק לו רק את הראש, את הקצה. צריך להדליק עד שתהה שלהבת עולה מאליה. שנאמר, בעלות תך את הנרות. מה כתב רש"י הקדוש? שתהה שלהבת עולה מאליה. שכאלה מדליקים את הקצה, עובר להבא. לא, תחזיק את הנר עליו. שתך תגיד, מה הוא עושה איזה שעה? עד שאתה רואה כולו דואג, תעבור להבא בתור. ככה, לאט לאט. חבר'ה, זה מצווה גדולה, מרוויחים בזה הרבה. אני אומר לכם, תראו לעצמכם שהייתם רואים שכל נר שאתם מדליקים, אתה רואה פתאום יוצא מהכספומט מיליון דולר. מיליון דולר. הדלקת רק את הקצה, 200 דולר. אני מתערב איתך שהיית עומד כל החצי שעה עם הנר. לא זז. עזוב, עזוב, שלא הפעלת עוד שם במכונה עכשיו. עזוב.
מיליון דולר. חבר'ה, מיליון דולר זה בדיחה. זה בדיחה. אם היינו יכולים לראות מה אנחנו זוכים בשמיים, אדם בעולם הזה לא מבין כלום ולא מעריך שום דבר. זה מה המצווה עשה, מה זה עשה. צוחק מי שצוחק אחרון. ותשחק ליום אחרון. בואו נראה אחרי 120 שנה מה אנשים יגידו. איי, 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 מה היה לי ליד היד ולא ניצלתי, איי, איי, איי. אבל זה כבר מאוחר. חבל, לנצל. הדלקנו את הנרות, אפילו כשהדלקתי את הנר הראשון כבר, בלילה השני ואילך למשל, אני מתחיל לומר כבר הנרות הללו קודשים, אני זוכר את זה בעל פה. לא זוכר בעל פה? אין בעיה, תסיים להדליק, תתחיל לומר הנרות הללו קודשים. כן. בלילה השני, מדליקים נר שני. בלילה שלישי, נר שלישי. בואו ונראה, זו החנוכיה שלי. הנה היא פה. הנה היא פה. הנה, זה עוד אחד. יאללה. באתי בלילה השלישי, יש לי שלושה נרות. החנוכיה מולי. איזה נר אני מדליק ראשון? אמרנו, בלילה הראשון הנר הימני ביותר. אבל בלילה השני, זהו הנר החדש. הנר החדש מתחיל מהחדש לישן. תמיד כל פניות שאתה פונה, אומר מרן בשולחן ערוך, היו על צד ימין. משמאל לימין. הנר הראשון אני מברך מדליק אותו, אחרי זה את זה של אתמול. מחר, אותו, אותו ואותו. מחרותיים, אותו, אותו, אותו ואותו. רק אל תשלח טוטו, הכל בסדר. בסדר? ככה צריך לעשות. לא לבוא הפוך, כל פניות משמאל לימין. גם אנשים שבאים לפתוח לארון קודש, משמאל לימין. מסובבים ספר תורה, משמאל לימין. לא הפוך. חילופיהם בגולם. צריך להיות ישר, כמו שכתוב. משמאל לימין. הגמרא לומדת את זה מסכת תמיד מפסוק. מאיפה לומדים שכל פניות שאתה פונה אליו אל על צד ימין שנאמר, ומעל לאותיו פנות קדים. תפנה תמיד לצד קדם. איפה זה קדם? תמיד צד ימין, הולך לכיוון ימין, זה קדמה, לכן זה הסיבוב יהיה לצד ימין. אז כמו שאמרנו, זהו הסדר של ההדלקה, מדליקים משמאל לימין, כל נר ונר בפני עצמו. מה יקרה? אדם שהדליק את הנרות, ואחרי שהדליק את הנרות, אני לא יודע, אולי הוא שתה לפני זה ערק, לא יודע מה קרה לו, לא בירכתי. כל עוד לא סיימת להדליק את כל הנרות, בואו נאמר זה לילה השמיני אפילו, והדלקת כבר שבע, ונשאר עוד נר אחד שלא הדלקת, עדיין יכול לברך את כל הברכות. אבל אם סיים להדליק את כולם, מעדין, יכול לברך רק, בלילה הראשון רק שני ברכות, דהיינו שעשה ניסים ושהחיינו, ובלילה השני ואילך רק ברכת, רק ברכת שעשה ניסים. כן? זה הדין. אבל אם עדיין לא סיים להדליק את כל הנרות, יכול לברך אפילו ברכת להדליק, למה הוא עוד לא סיים את ההדלקה? ואף על פי שזה לא נר המצווה, זה נרות ההידור, כיוון שהם שייכים במצווה, עדיין אפשר לברך. אבל על השמש, חס ושלום, אי אפשר לברך, כי השמש הוא נר חול גמור. בשביל זה צריך מאוד להיזהר, יש אנשים שטועים. הם מדליקים את השמש אחרי שהם בירכו השמש הראשון. תגיד לי, אתה מרגיש טוב? מה, אתה מברך ומדליק שמש? שמש זה מצווה? לא. שמש מדליקים אותו האחרון. סיימת את כל הנרות, אז אתה ניגש להדליק את השמש. ולא לפני כן, כי אם תדליק לפני כן, יוצא שעשית הפסק והדלק את הנר של חול ועליו בירכת, ודאי שזה לא שייך לגמרי. אדם שהדליק את כל הנרות ופתאום הוא רואה, וואי, מה קרה פה היום? הוא שם פתיל צף. והפתיל הצף אוהב הרבה לעשות, ככה לפעמים הוא אוהב לעשות שחיית גב. הוא פתאום מביא איזה אחורית, טק, נשכב ונכבה. פתאום תורא כל הנרות שלך, אחד אחרי השני, טק, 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 אחרי חמש דקות כולם נכבו. כמה זמן הנרות צריכים להיות דולקים, אמרנו? חצי שעה. נכבה, מה הדין? הלכה, אומרת הגמרא, כבדת, אין זקוק לה. מה פירוש? כיוון שבשעה שהדלקתי הוא היה בסדר, עכשיו נכבה, הדלקה עושה מצווה. בשעת ההדלקה זה היה בסדר, נכבה, אני לא חייב לחזור ולהדליק אותו. לא חייב. אבל, כתבו הפוסקים, טוב שיחזור וידליקנה, ואם חזר וידליקה, תבוא עליו ברכה. אבל, בלי ברכה, אסור לברך. כמו שאמרנו, מכיוון שמצד הדין יצאת ידי חובה, מה שייך לברך, לכן לא יברך. מה יהיה הדין? אדם שיש לו שמן. להדליק את נרות החנוכה, יש לו קצת שמן. אין לו הרבה שמן, יש לו קצת שמן. יש לו קצת שמן, אין לו הרבה. עכשיו אם הוא יחלק את השמן בלילה השמיני עכשיו, לכל שמונת הנרות, לא יהיה לו חצי שעה. לא יהיה לו חצי שעה. מה לעשות? לא לעשות בשום פנים ואופן דבר כזה. לשים בנר אחד הרבה כדי חצי שעה. ומה שנשאר חלק לשאר הנרות. אפילו שידלקו חמש דקות, לא מעניין אותי. למה? כי עיקר המצווה מה זה? נר אחד.
נר אחד, אבל אם חילקת את זה לכולם, וכולם דלקו פחות מחצי שעה, לא יצאת ידי חובה, בירכת ברכה לבטלה. אותו דבר כתב מרן בשולחן ערוך, סימן תפרש עין ג', כותב מרן, אדם שמילה שמן בכוסיות, מילה שמן, ולא היה לו שיעור, והדליק ובירך, לא ידע את ההלכה, הדליק ובירך, בא חבר שלו משתכל, אומר, וואי, איזה קצת שמן, מה, הדלקת היום באור יום? כבר נגמר לך כל השמן? מתי הדלקת? לפני שעה? הוא אומר, לא, לפני 5 דקות. 5 דקות ויש לך כזה קצת שמן, זה לא ידלוק אפילו 15 דקות. מה אני אעשה? זה מה שהיה לי. בירכת? כן. השם ירחם עליך. זה ברכה לבטלה. לקחה למדנו בשיעור יום 5 עם הרב זר באור יהודה. אמר אסור. מה עושים? אני יכול להוסיף עכשיו שמן על זה? אומר מרן, אם הוספת עכשיו על זה שמן, לא יצאת ידי חובה. מה צריך לעשות? לכבות את הנר, להוסיף שמן ולהדליק בלי ברכה. למה? כי אם אתה עכשיו מוסיף זה כלום. המעשה הראשון נמשך. צריך לעשות מעשה חדש. לכבות, למלא, ועכשיו ההדלקה היא כאילו מההתחלה, ואז התחלתי את המצווה מחדש. זהו הדין, וכך צריך לעשות. מה הדין? מה הדין בחג החנוכה לגבי אנשים? אני חייב פה לתת כמה דברים שהם מאוד חשובים. אני מצטער שאני קצת מושך, אבל אני מצטער שעד היום לא דיברנו על חנוכה, זה פשוט כבר שבוע הבא ביום שלישי, וחבל לי מאוד שאנשים ילכו הביתה ולא ידעו הלכות. יש דברים שהם ממש חס ושלום, אנשים עושים ברכה לבטלה ולא יוצאים מדי חובה, וזה מאוד חבל. מה הדין של בן? יש לו אבא, ברוך השם, שיהיה בריא, לחיים טובים ולשלום, ואמא, ויש להם בבית נרות ומדליקים כל לילה נרות, והבן לא נמצא בבית, לא בשעת ההדלקה ולא אחר כך. מה לעשות? יוצא ידי חובה או לא? התשובה היא, כן, נר איש וביתו. גם אם אתה נמצא אצל חבר שלך ואתה יושן אצל חבר שלך, ואבא ידליק בבית, אתה אפילו כל השבוע אצל חבר שלך, יושן אצלו, בהדלקה של הנרות של אבא בבית יצאת ידי חובה, מדין נר איש וביתו. מה יהיה הדין, רבותיי? הרבה טועים בזה לצערנו. זוג שהולכים בחנוכה להורים לטקס הדלקת הנרות. שקרי לו קוראים לזה טקס. טקס הדלקת הנרות, טקס החופה, טקס ברית המילה, טקס פדיון הבן. אלה כנראה נולדו בטקסי, הכל אצלם טקס. הלו, אצלנו אין טקסים. טקסים יש בתנועת עזרה, בבני עקיבא, ביום העצמאות יש טקס הדלקת המשואה. בהדלקת המשואה מכובד אברהם אברמוב. חזק וברוך, זה טקסים. לנו בתורה אין טקסים. לנו בתורה יש הלכות ודינים. ולמה אני אומר את מה שאני אומר? כי יש כאלה לצערנו שעושים ברכות לבטלה גמורות. מה עושים? עושים מסיבת חנוכה להורי הילדים, לילדים ביחד עם הוריהם בגן. מתי עושים מסיבה? בבוקר. ההורים באים ונציג ההורים עומד, והטמבל הזה מברך. 3 ברכות, אם שהחיינו בבוקר, להדליק נר של חנוכה. אהבל. זה אהבל אמיתי זה. מה אתה מברך? משוגע. זה ברכה לבטלה. עברת על איסור דאורייתא, לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא. אוי ואבוי לך. חינוך ילדים. אוי ואבוי מחינוכים כאלה. רק מה? מה כן מותר? כמו הבוכרים. אתם יודעים מה עושים הבוכרים? אני הרבה פעמים הלכתי לעשות חופות אצל בוכרים. מה הם עושים? יש הרבה בוכרים שעוד נשארו בבוכרה, עוד לא התאקלמו בארץ. הם עושים חופה בשעה 6. רק למשפחה הקרובה, ואחרי זה ב-8 המשפחה השנייה כולם מגיעים ועושים חפלה ואוכלים. הם מפחדים שיעשו להם כל מיני כישופים ועין הרע, יעשו קשרים, יסגרו מנעולים, יסגרו תריסים. אל תשאל, בלגן. אז שם בחופה כולם עומדים עם ידיים פתוחות ככה, אוי ואבוי למי שישים הידיים בכיסים, הוא יחביא את הידיים, יקבל לגרוף ישר לתוך הפנים שלו. כולם עומדים ככה, והרב עושה חופה, וכולם, פותח את ידיך וזה לכל חייל עצמך. איזה יופי. יש בוחרים שעוד יותר החמירו. מה הם היו עושים? חופה לילה קודם החתונה בכלל, בבית של החתן והכלה עם המשפחה. למחרת הם באים לאולם, הרב בא ועושה חופה פעם שנייה. אבל התחתנתם אתמול. לא, הם עושים את זה בלי ברכות. הוא אמר, ברוך אתה השם, השם הוא אומר, הוא לא אומר שם השם, כאילו שיהיה טקס, הם כבר נשואים, זה כבר אשתו, היא באה עם כיסוי ראש.
הוא עושה טקס, ברוך אתה השם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, משמח ציון בבניה. הוא מברך, אבל בלי שם השם. זה כתבו הפוסקים שזה מותר. למה? זה בלי שם השם. גם בגן, אם יעשו ככה, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, להדליק נר חנוכה. אין לי בעיה עם זה, תדליק. זה בלי שם השם. רק מה שיזהרו לה לענות אמן, זה אמן יתומה. מותר לענות אמן סתם, אפשר לענות ככה. אמה, אמה? תגיד אמה עד מחר. מה אכפת לי? אמה. אמה זה לא אמן, אין בעיה. להגיד אמן, זו בעיה. אתם יודעים שמרן כתב בשולחן ערוך, זו הלכה פסוקה. אדם ששומע ילד קטן מברך, מותר לענות אחריו אמן או לא? קטן, גמרא מסכת ברכות, קטן היודע למי מברכין, עונין אחריו אמן, בתנאי שיודע למי מברכין. לא יודע, לא עונים אמן. מה אומרים? אבל אתה חייב לחנך אותו, שעונים אמן, אז איך אני אחנך אותו? אמן. אמן. פתאום יום אחד הוא יקלוט לך, יגיד לך, אבא, למה אתה אומר אמן? לא, לא, אמרתי, מה פתאום, אתה לא שמעת טוב. תזהר, תעשה ככה בחוכמה. כן? אותו דבר, אפילו ילד בן 8-9, זה הלכה שהרבה צריכים לשים לב אליה, לב אליה. ילד אפילו בן 8-9, שאתה יודע שהוא הולך לשירותים, והוא לא יודע לנקות את עצמו יפה. הוא לא יודע לקנח יפה. ונשאר לו אפילו מעט מן המעט של תינופת באותו מקום, אסור לענות אחריו אמן. מכאן יגידו, ידעו גם הגדולים, מי שהולך לשירותים, ולא מקנח את עצמו יפה, לא שוטף את עצמו עם מים, ידע לעצמו שהברכות שהוא מברך, ברכות לבטלה. תפילתו תועבה. זה שוכל הרפורש. צועה במקומה, עינה בתלה, מסרחת ביותר. צריך לזהר. מאוד מאוד כדאי שכל אחד, שכאלה אומרים, איך הוא אומר כאלה הלכות של שירותים? למה אם אני לא אגיד, אז אתה לא תהיה בשירותים, יא אבל. מה, זה הלכה, זה שולחן ערוך. הלכה מדברת על כל דבר. תלמד. יהודי מדבר על כל דבר. הדין הוא, צריך מאוד להיזהר. מי שיכול לקנות בבית, לקנות טוש, בידן, בידה, בידו, בידוד, מה שאתה רוצה. העיקר, תהיה נקי. אתה יודע שאתה יוצא, אתה נקי. אבל אל תשאר לי מלוכלך, ואתה מתפלל ככה, ועוד הוא עולה גם חזן המעבול הזה. איזה בושה זה. איש גדול שלא יודע לנקות את עצמו. לפעמים קטנים יותר נקיים ממנו. חמור מאוד. רבותיי, תדעו לכם, זה חמור מאוד. תפילתו תועבה. לא יצא ידי חובת תפילה, לא שחרית, לא מנחה, לא ערבית, לא שום דבר. כל הברכות שלו בלבטלה, בר מינן. חבל, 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 חבל. מאוד מאוד לשים לב. מה? מצוין, מצוין. כן, אז עכשיו אני רוצה להזכיר רק דבר אחד, בזה אני אסיים. מה זה דין של אחסנאי בחנוכה? יש הרבה אנשים טועים. הלילה אנחנו הולכים לטקס הדלקת הנרות אצל דודה שולה. והם הולכים לשם, והם שומעים הדלקת נרות של בעל הבית, הם עונים אמן, מקבלים סופגניות, נאכל גם לרוב. ואתם יודעים, בסופגניה יש גם נס, אתה אוכל אחד, זה דולק לך 8 ימים בבטן. זה גם אחד מהניסים. אז הנה, מצוין, הם שמחים מאוד. והם חושבים שהם יצאו ידי חובה. רבותיי, מי שעושה דבר כזה, הולך לשכן, או לדוד, או לדודה, או לאבא, או לסבתא, לא משנה למי, אפילו לאבא, ושומע שם הדלקת נרות וחושב שהוא יצא ידי חובה, חי בנדמה לי. אין דבר כזה. חייבים להדליק נרות בבית שיושנים שם. זה הולך אחר מקום שינה. אם אתה יושן הלילה אצל אבא ואמא, אתה צודק, אתה יוצא בהדלקה שלהם, בלי בעיה. אבל אם אתה הולך לשם בלילה ואתה חוזר הביתה, אתה חייב להדליק נרות בבית לפני שאתה יוצא. לא אחר כך מאוחר, תתחיל, צריך להדליק בזמן, צא את הכוכבים. לא יצא, תדליק יותר מאוחר, אבל לסמוך על הדלקת בעל הבית, או כמו שיש כאלה, אומרים, מה, שמעתי בבית הכנסת הדלקת נרות, חושב שזה הבדלה. הלו, בית הכנסת לא יוצאים ידי חובה. בית הכנסת מדליקים נרות בגלל שני הסברים בפוסקים. אחד, זה כדי להוציא את האורחים שגרים בבית הכנסת, שניים, כדי לעשות פרסום הנס, כי בזמנם היו מדליקים נרות רק בתוך הבית, כמו היום עד היום, בגלל הסכנה, איפה היו מפרסמים את הנס ביותר בפני הרבים? בבית הכנסת. אבל לא יוצאים ידי חובה בנרות בית הכנסת, זה הלכה פסוקה. ולכן, מי שמכבדים אותו בבית הכנסת ואומרים לו, יא חביבי, הלו, בוא, בכבוד, תדליק נרות. יש כאלה חכמולוגים. לא, לא, אני מדליק בבית. לא, חשבתי שאתה לא מדליק, שאתה ערבי. בטח שאתה מדליק בבית. בוא תברך. לא, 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 אני מברך בבית. למה? תזכה. ברוב עם הדרת מלך, יש לך מצווה גדולה מזו לברך בבית הכנסת, במקהלים, ברכו אדוני. תעמוד ותברך 3 ברכות בלילה הראשון.
להדליק נר חנוכה, שעשה ניסים ושיחיינו, לך הביתה, יש לך בני בית, עוד פעם אתה חוזר על כל שלושת הברכות, בשבילם, להדליק, שעשה ניסים ושיחיינו, ואם אתה גר לבד, אין לו בני בית, הוא גר לבד, רווק, או גרוש בר מינן, או אלמנה, מברכת, אלמנה לא מברכת בית הכנסת כמובן, אבל אם הוא אלמן למשל בר מינן גר לבד, חוזר הביתה ואין לו את מי להוציא את החובה, והוא כבר בירך בית הכנסת שלוש ברכות. כשהוא חוזר הביתה הוא יברך רק ברכה אחת, להדליק. כי שעשה ניסים ושיחיינו כבר בירך בית הכנסת, מה נשאר לו לברך בבית? רק ברכת להדליק, אבל אם יש לו בני בית, חוזר ומברך את כל שלושת הברכות.